בוקר טוב, אנחנו היום במועדון של לנד רובר, חולות זה כיף, וכמובן גם קצת ללמוד וקצת להכשיר את עצמנו קצת יותר בתור נהגי שטח. האוטו עכשיו שקוע בצנין, מה אני עושה? תפנה את כל החול מאיפה שהפח נוגע. נסיעה איטית מאוד אחורה, הראשון עולה. מעולה, מעולה, מעולה. אני עוד פעם! עולה, לא לעזוב את הגז, לא לעזוב! תביא לפעם ראשונה בים, אבל בכל זאת. הכל חדש ומדהים, הדרכה מעולה. אתה תוכח את זה כאן קדימה, אתה בזה אוקיי? עוד, עוד גז, עוד גז, עוד גז, עוד גז. לפני הירידה אנחנו ממש באים לאט. קיבלת שמישהו שקע? קיבלת? סע! עד למטה, עד למטה, עד למטה. אנחנו מאוד מאוד מקצועיים. ביחס אישי, רמה מאוד גבוהה. חודש וחצי. עכשיו גז, עכשיו גז, חזק! גז, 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 גז! למדנו איך בכלל להיכנס לחולות. נראה פשוט, אבל אתה צריך לדעת טוב מאוד מה לעשות. פגשתי פה היום איזה כמה חברים, אז זה עוד יותר כיף היום אחר. כבר מכירה את הסיפור, אני לוקח כמה שיותר שמאלה. עכשיו מתחיל לדבר, תן נסיעה. טיילים קצת.